תגידו, חשבתם על זה פעם, למה בעצם חוגגים את סוכות בסוכות? מה זה השאלה הזאת? זה כתוב במפורש, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל ויוציאו אותם מארץ מצרים. כן, אחלה, אבל למה דווקא בסוכות? אני אסביר את השאלה. לכל אחד משלושת הרגלים יש גם סיבה חקלאית וגם סיבה היסטורית. נגיד פסח הוא חג האביב החקלאי וגם חג יציאת מצרים, שבו יצאנו ממצרים. שבועות הוא יום הביקורים או חג הקציר החקלאי והוא גם חג מתן תורה. וסוכות הוא חג האסיף, החג שבו עושים את כל התבואה למחסנים, והוא גם החג שבו ישבו בני ישראל בסוכות. רגע, אבל לא קרה בתאריך הזה שום מאורע היסטורי. אם הסיבה היא לזכר התקופה שבני ישראל ישבו בסוכות כשהיו במדבר, הרי שהתקופה הזו נמשכה במשך 40 שנה, לא רק בשבוע של סוכות. אז למה סוכות זה דווקא בסוכות? אתם מבינים את השאלה? למה מציינים את הישיבה בסוכה דווקא עם חג האסיף החקלאי? הרי בעצם הוא היה יכול להיות בכל תאריך אחר בשנה. אז בואו נסביר משהו. כשהתורה מצווה עלינו לציין מאורע היסטורי, היא לא עושה את זה רק כדי שנזכר בו כמשהו שקרה בעבר, אלא כמשהו שאנחנו צריכים ללמוד ממנו להווה שלנו, לכאן ולעכשיו שלנו. אז הנה העניין, התורה אומרת לנו דווקא זמן האסיף. כשהמחסן שלך מפוצץ בתבואה, הזמן שבו אתה הכי עשיר בשנה, זו התקופה הכי מסוכנת לך מבחינה רוחנית. בקלי קלות, בן אדם יכול לחשוב לעצמו, בוא נעשה תותח אני. תראו מה הצלחתי להשיג בזכות החריצות והעבודה הקשה שלי. מי בכלל יכול עליי? או במילים של התורה, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אז דווקא עכשיו, בתקופת האסיף, קח את עצמך וצא החוצה מהבית. שב מתחת שכח שאפשר לראות דרכו שמיים. תיזכר במי היית תלוי אז כשיצאת ממצרים ובמי אתה בעצם תלוי עד היום. תיזכר רגע איך זה להיות בלי בית. פשוט כדי שתדע להעריך כל פעם מחדש את הטוב שיש לך בחיים. תיזהר, אל תיקח אותו כמובן מאליו. אנחנו נמצאים היום בתקופה הכי טובה מבחינה חומרית שהייתה לעם ישראל, לפחות ב-2000 השנים האחרונות. חג הסוכות הנוכחי מבקש מאיתנו אולי יותר מתמיד להיזכר מה זה להיות בלי בית. כי כשאתם מרגישים בבית מדי, אתם יכולים בקלי קלות לשכוח שכל הקיום שלנו פה הוא נס אחד גדול. סוכות זה חג שכל המטרה שלו היא להגיד, אל תיקחו את הטוב כמובן מאליו. חג שמח.